ברדוגו, שהוא בוקר טוב. בוקר אור, אבי. אתה יודע איך אני מבין מפן נוסף מה קורה בערוץ 14 מבחינת המספרים? שאתה יוצא מקריאת מגילה ואתה פותח את הוואטסאפ ואתה רואה שאנשים לפחות, באמת, לפחות 10 שולחים לך הודעה, אבי, אתה חייב לעודד את ברדוגו, הוא עכשיו אמר בתוכנית שלו שכן, הוא חש מאוים על חייו. ברדוגו, עד כדי כך? אז רגע, אז קודם כל המיקרופון של גלי ישראל נפתח, אז תרשה לי קודם כל להגיד משהו ברמה האישית שלי. כן. אני מצר ומצטער על דימוי שהשתמשתי בו אתמול כלפי הטייסים בתוכנית הערב, דיברתי מה שנקרא בצורה ברורה, חדה, והדימוי שהשתמשתי בו היה דימוי בעיניי, גם במחשבה נוספת ובעיקר כששמעתי את הדברים האלה, דימוי לא ראוי, ולכן אני מצטער, מצטער ומבקש בעניין הזה למחוק את הדימוי הזה עד כמה שאפשר שבו השתמשתי כלפי הטייסים. 100%. יחד עם זאת, אני לא חוזר בי מהעניין שהאירוע של מכתב הטייסים הוא אירוע מכונן בתפיסה של החברה הישראלית, אירוע שפוגם בלכידות החברתית הישראלית, אירוע שהיום הרמטכ"ל ומפקד חיל האוויר צריכים לתת לו את הדעת, את הטייסת הזו צריך לקרקע, אם הם לא חוזרים בהם לקרקע עד בכלל, ולמצות את הדין עם המארגנים ועם אלה שיצרו את המכתב בעצם שמשרת בעיקר את נסראללה ואת האמירות שלו לגבי הלכידות והלכידות החברתית בישראל והלכידות הצבאית. האירוע של הטייסים הוא אירוע שאני מודה מסעיר אותי עד עכשיו, המצב הזה שבו המילה סרבנות, ולא משנה אם זה סרבנות למילואים או סרבנות לקרב, היא בעצם דבר שאסור להיות בו, אז השתמשתי במינוח קלוקל בעיניי. אני מצר על כך, אבל מהותית חייבים לתקן את זה עוד היום. הם עצמם, ואם לא הם עצמם, הרמטכ"ל ומפקד חיל האוויר. אז לפני שאנחנו מגיעים לרמטכ"ל ומפקד חיל האוויר, שבאמת האמירות של הרמטכ"ל ברדוגו זה משהו מצמרר, תשמע, הוא סוג של אובייקטיבי, הוא סוג של צופה בטריבונה במה שקורה כאן בצבא הגנה לישראל, שהוא המפקד העליון שלו. אבל לפני כן, ברדוגו, נורא חשוב לי להבין, אתה רמזת הרבה פעמים, אני שומר על עצמי, ועברת מה שעברת פה, ועברת במסעדה, ומה שעברת בהיכל הספורט ביד אליהו. אבל אתמול אמרת במפורש, ואני ראיתי את ההקלטה, אתה אמרת במפורש, אני מרגיש סכנה לך. בוא נשים את הדברים כהווייתם. אני זוכה להמון אהבה, וכמוני עוד רבים אחרים, אני זוכה להמון אהבה בציבור הישראלי, אני זוכה להמון מילות הערכה, ויחד עם זאת, לצד זה, יש לך את אותה קבוצה שאני מכיר אותה דרך אגב מהרבה מאוד מקומות אחרים, אנחנו מכירים אותם מאירועי ספורט, ואנחנו מכירים, תמיד קוראים להם הקומץ, ותמיד קוראים להם השוליים, אני מכיר אותם משיחות ומהפגנות, ואני מכיר אותם אפילו מסוגי פרלמנטים למיניהם, פרלמנטים, הכוונה שלי, מקומות שבהם יושבים אנשים, ובהם השיח הופך להיות אלים, והאלימות הזו, כשאני שמעתי את עורך דין דוד חודק, שאומר שצריך להרוג אתכם, או שראיתי את, בסיפר כזה בשידור, ואמרתי, אוקיי, זה בשוליים של הפריבילגים האלה, שהם אומרים, וזה לא יקרה, ואז אני לצערי נתקל באמירות יותר קיצוניות, אני בכוונה הולך בעדינות, ואני מבין גם כן, אני יודע לקרוא שפת רחוב, אני יודע לקרוא שפה של מערכות מסוימות, אני מבין שזה הולך למקום של לפגוע, כי זה חלק מהעניין שכרגע לפי דעתי ישרת את מתנגדי הרפורמה, זה פשוט מוליך לשם,
המילים מיר אביב דרוקר של דם לא מטאפורי ברחובות, כן. ועד מה שקורה כרגע ברחוב, הוא בעיניי לא רחוק. רביב דרוקר... אבל מה, מי כבר מאזין היום אחרי מה שאתם עושים בערוץ 14? זה לא משנה, זה לא משנה, מספיק אחד, אבי, מספיק אחד. כל הזמן שמדברים על מה שצריך, ואני בכוונה אומר את זה בעדינות. עכשיו, לא הייתי מוציא את זה, אני ראיתי אתמול את דוברי המשטרה קופצים על הדברים של השר לביטחון לאומי, איתמר בן גביר, שהוא אמר ש... יש איומים לרצח. עכשיו, תראה, אנחנו צריכים להיזהר בלשוננו, אתה יודע, כמה שיותר, ואני יודע שלפעמים אתה אומר מילה, הנה, כמו שאמרתי אתמול, אני צריך להחזיר אותה במאמץ גדול, כי היא נאמרת, אבל מה שאמר אתמול איתמר בן גביר, השר לביטחון לאומי, הוא בעיניי קריאת המפה של הרחוב. לא הייתי צריך... לשמוע אותו, אבל ברגע שהוא אומר את זה על חומרי המודיעין ויכולים, מי שרק רוצה שיוציא שאין חומרי מודיעין, לא אני אמרתי את זה, הוא אמר את זה, אז הוא רק מצרף את מה שאנחנו מרגישים במקומות מסוימים ברחוב. ותמיד תזכור, לא צריך יותר מאחד, לא צריך יותר מאחד, לא צריך יותר מאחד מוסת, מוטרף. וכיוון שאנחנו מכירים את עולמות המוטרפים האלה מכל הצדדים, אז אני חושב שכל מישהו סוג של פנים של המערכת, ולשמחתי, לצערי, לשמחתם, לצערם של אנשים, יש כמה דמויות, וכנראה אני ביניהם, שכן הופכים לסמל של המערכת. ואני אומר בעדינות, כן, אני חושש שמטורלל או מוסת או מי שלא יהיה, יהיה בדיוק כמו שאיתמר בן גביר קורא בדוחות הסודיים, כן. של המשטרה, שעם כל הכבוד להכחשות של דובר המשטרה, אני אף פעם לא האמנתי למשטרה, במקרה הזה על אחת כמה וכמה, כן. לא רק שאני לא מאמין להם, אני גם לא מאמין שהם עושים את מה שנדרש. ותזכור, אם זה יקרה חס וחלילה, תזכור שכל ערוצי התקשורת, כן, המיינסטרימים למיניהם שקוראים לעצמם, הם כבר לא מיינסטרימים, הם יאשימו את הנפגע בגדר, כן. הוא קרא, הוא עשה את זה לעצמו. כמיטב המסורת. ברדוגו, שאלה אחרונה, אם נפתר משפט קצר, כי זמננו בעצם תם, על ההתנהגות והתגובות של הרמטכ"ל הרצי הלוי למה שעובר. אתה יודע, אתה מחפש איזה משהו שיתריע, שיזהיר, שיגיד להם, תקשיבו, זה לא... הוא כל הזמן מדבר כאיזה מישהו שמשקיף מהצד על הנעשה, הוא מהאום. לצערי, מה שהזהרנו לגבי הרצי הלוי, למרות שאמרתי שמרגע ששמו עליו את הדרגות הוא הרמטכ"ל של כולנו, לצערי, זה מסתמן שהרצי הלוי מתבלבל, הוא לא מבין את תפקידו, הוא לא מבין את הפוזיציה שלו, הוא מתבלבל בין היותו נאמן למי שבינה אותו, בני גנץ, לבין הממשלה המכהנת במדינת ישראל. זה כנראה עוד חלק מהשיבוט שעובר על המטכ"ל הישראלי, שיבוט די נוראי. הרצי הלוי יכול להתאפס, ופה הייתה טעות גדולה, הייתה טעות גדולה שלא הממשלה הזו או חיצה לו את המינוי, או בעצם הייתה מייצרת רמטכ"ל אחר, לא שצריך לשלוט בו, אלא רמטכ"ל שמבין את מה שנקרא את תפיסת העולם של הממשלה, כי הרמטכ"ל הזה, הרצי הלוי, להזכירך, ביום שהוא נכנס לתפקידו, הוא אמר, אני פועל למען איחוי החברה הישראלית, כן, אנחנו לא מדינים עושה רווחה, והנה, נקלע אליו האירוע של איחוי החברה הישראלית, ולא רק שהוא לא מאחד את החברה הישראלית, לצערי הוא אפילו משסע את זה בהתנהגות שלו. פורם ומשסע, ברור. את החברה הישראלית, ומכתב הטייסים והתגובה שלו היא רק סימפטום אחד במכלול רחב של דברים. ברדוגו, תודה רבה, פורים שמח. יום טוב. ביי.